שלום כולם, כאן בועז פיילר, ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לשביעי בספטמבר 2016. היום הירח עדיין באקרב, הוא במשולש לחירון בבוקר, ולאחר מכן 150 לאורנוס בשעה אחת בצהריים. זה אומר שזה זמן שיש לנו הרבה פחות סבלנות מהרגיל, זה אומר שזה זמן שבו אנחנו צריכים לוותר על משהו מעצמנו. ולחשוב על התפשרות ואיך כדאי לנו להיות יותר כמו כולם, פשוט בשביל לעשות את החיים שלנו ליותר נוחים. שלא תמיד אנחנו חייבים לבלוט ולא תמיד אנחנו חייבים להיות שונים ואפשר גם לוותר. לא צריך להיות צודקים, צריך להיות חכמים. זה השיעור של היום הזה. לאחר מכן, משושה למרקורי בערב וסביבות השעה 7 בערב, ותזכרו שטרנזיטים מרגישים כמה שעות לפני וכמה שעות אחרי. זה זמן מצוין להעביר תקשורת יחד עם אנשים, שיחות. אם אנחנו הולכים להרצאה או לומדים איזשהו משהו, זמן מצוין ללימודים ל, ל, בעצם לספיגה של ידע ולהעברה של ידע. ואם אנחנו בוחרים לעשות פעילות יחד עם אנשים אחרים, זה יכול להיות זמן מצוין בשביל זה. וגם משושה ליופיטר טיפה מאוחר יותר, שמביא איתו המון אופטימיות וכיף ושמחת חיים. השמש עדיין משולש לפלוטו, זמנים אינטנסיביים שדורשים העמקה והגברה של מה שאנחנו עושים, בעצם סוג של עליית מדרגה, וונוס במאזניים במשושל לשבתאי, זמן מצוין להעמיק את מערכות היחסים העמוקות שלנו ולבסס אותן. אז תודה שאתם מקשיבים, כאן בועז פיילר, להתראות.